שלום לכולם, מאוד משמח ונעים להיות כאן בכנס החשוב והמעניין הזה. שמי דפנה קופלמן רובין ולצידי אפרת דביר, שתינו עובדות במרכז סל.איי.אל לקידום למידה רגשית חברתית בישראל ששייך למרכז הבינתחומי בהרצליה. אנחנו נדבר היום ונציג את הנושא של למידה רגשית חברתית ואת הידע שנצבר בתחום הזה, מתוך הדגשים של הרלוונטיות לתקופה הנוכחית, וננסה להראות איך הידע הרב שהצטבר יכול לשמש לחיזוק חוסן של אנשי ונשות חינוך בתקופה הלא פשוטה שכולנו עוברים. דקה לפני שנתחיל, אנחנו רוצות להציג לכם תרגיל קטן שנחשפנו אליו באחד הכנסים שהיינו בו, ואנחנו חושבות שהוא יכול להיות טוב גם בתקופה הנוכחית. ומה שאנחנו מבקשות מכם זה לעצור רגע, מי שנוח לא יכול לעצום עיניים, לא חייבים, ולנסות להתמקד בגוף, במחשבות, ברגשות, ולנסות להגדיר לעצמנו מה הרגש המרכזי שאנחנו חווים עכשיו. ואולי גם יש רגש משני לידו. ובשלב השני, אם היינו פיזית באולם, הייתי מבקשת מכם לפנות למי שעומד ממנכם או משמאלכם, ולהגיד לו, מה אתם צריכים ממנו כדי שתוכלו להיות לגמרי נוכחים ברגע הזה? או מה אתם צריכים מעצמכם כדי שתוכלו להיות לגמרי נוכחים ברגע הזה? שלווה, חיוך, תמיכה, דרבון. אוקיי, אז נתחיל. הדבר הראשון אולי שחשוב לשים ככה מאוד מאוד ברור, שלמידה רגשית חברתית היא לא תוכנית. אנחנו יודעים מתוך הידע המחקרי וההתנסות בשדה החינוכי, בשדה הקליני, שלמידה רגשית חברתית היא תשתית. היא תשתית ברמת הפרט, ברמת המערכת, בדיוק כמו שהקנייה של קריאה וכתיבה במערכת החינוך היא תשתית לתהליכי למידה מתקדמים יותר. וככה צריך להתייחס אליה. למרות שיש הגדרות שונות בעולמות תוכן שונים מבחינת קבוצות חוקרים, גם מדינות שונות, סביב מה זה למידה רגשית חברתית, ויש המון ויכוחים על זה, בסופו של דבר, רוב הגורמים הסכימו עם ההגדרה שמופיעה כאן בפניכם, שמדברת על תהליך, על רכישה והתפתחות וטיפוח של ידע, כישורים, עמדות ומיומנויות, שלמעשה מאפשרים לנו להתפתח בצורה מיטבית ולהשיג את אותם משימות התפתחותיות שמצופות בגילאים השונים בשגרה, אבל גם לבנות חוסן ויכולת להתמודד בצורה טובה עם משברים, עם טראומות, כמו שרובנו חווים היום בתקופה הנוכחית. הארגון שמוביל את הנושא של למידה רגשית חברתית בארצות הברית ובעקבותיו בהרבה מאוד ארצות בעולם, יש עוד ארגונים, אבל הארגון הזה הוא מאוד דומיננטי, הוא ארגון ללא מטרות רווח, הוא נקרא CASEL, Collaboration for Academic Social Emotional Learning, הוא מדבר למעשה על 5 אשכולות מרכזיים של מיומנויות. מודעות עצמית, self-management, מודעות חברתית, מיומנויות בין אישיות וקבלת החלטות אחראית. הכתום מייצג את המיומנויות התוך אישיות, הירוק את הבין אישיות, והצהוב במידה מסוימת מיומנויות קוגניטיביות. כאשר התהליך של למידה רגשית חברתית הוא התהליך שבו נעשית אינטגרציה בין המיומנויות השונות. כי ההפרדה היא קצת לצורך המחשה בפירוט, אבל הרבה מהמיומנויות מופיעות ביחד. עוד דבר שחשוב לציין שהמיומנויות האלה מאוד מושפעות ומתפתחות לאורך מעגל החיים, נדבך על ידי נדבך, כך שיש מיומנויות שחשובות יותר בגיל מסוים כדי לצלוח היטב את המשימות ההתפתחותיות, וגם הבסיס שלהן, כלומר ההתפתחות שלהן מהווה בסיס למיומנויות יותר מתפתחות ומתקדמות בשלבים הבאים. למשל, כדי להיות מסוגל לעשות ויסות רגשי טוב, אני חייבת להכיר רגשות ולהיות מסוגלת לזהות ולשיים רגשות. עוד דבר שחשוב לקחת בחשבון זה את ההשפעה הסביבתית. אנחנו יודעים שמערכות יחסים תומכות, סביבה תומכת, מטפחות ומקדמות את ההתפתחות המיטבית של המיומנויות האלה. וגם ההיבטים התרבותיים משפיעים. למשל, תרבות אשר מעודדת ילדים מגיל צעיר לדבר בשפה רגשית, להשתמש בשיום של רגשות, מן הסתם המיומנויות האלה יופיעו בצורה יותר מוקדמת, בשלב יותר מוקדם. לכן צריך להתייחס לציר ההתפתחותי, לציר התרבותי ולהשפעות הסביבתיות בתוך כל אותן מיומנויות.
בארץ יש גם התייחסות למיומנויות האלה בשנתיים האחרונות, כחלק ממיומנויות הבוגר שמנסח משרד החינוך, ופה אתם יכולים לראות את תתי מיומנויות תחת אותן אשכולות של מיומנויות. אבל הנושא הזה הוא לא חדש והוא לא צץ בזמן הקורונה. הוא בהחלט נהיה מאוד מאוד ברור הצורך שלו בזמן הקורונה, אבל יש תהליכים כבר שלא מעט שנים שמסבירים את הרלוונטיות ואת הצורך בקידום למידה רגשית חברתית. השקף פה השאלתי אותו מפרופסור קימברלי שונארד רייכל, כשהיא הייתה אורחת פה בכנס בארץ לפני שנתיים בערך, והיא גם מרצה בכנס הנוכחי, והיא אחת מהחוקרות המובילות את התחום בעולם. ופה למעשה אנחנו רואים מגמה של לא מעט שנים של עלייה בבעיות רגשיות ונפשיות וחברתיות בקרב ילדים ובני נוער. האחוז של הילדים שסובלים מהקשיים האלה הולך ועולה עם השנים, בזמן הקורונה אפילו מזנק עוד יותר, יש הרבה דיווחים על כך גם מהארץ וגם מהעולם, דיכאון, אכילת יתר, בדידות, מצוקה ואלימות בתוך המשפחה, והגיל שבו הבעיות האלו מופיעות הולך ויורד עם השנים. אם פעם כמעט ולא היינו יכולים לראות ילדים בספר יסודי או צעירים מזה שעושים ניסיון אובדני, היום לצערנו אנחנו רואים דברים כאלה. ולצד הצורך ההולך וגובר, המערכת המסורתית של בריאות הנפש לא מצליחה לספק את המענה המלא והנדרש, גם מבחינת כמות וגם מבחינת הזמינות, המיידיות של לקבל את הטיפול. ולכן התפיסה בעולם כבר לפני לא מעט שנים עברה לתפיסה של מניעה. החשיבה וגם המחקר הראה שזה נכון, שאם אנחנו מטפחים את אותם מיומנויות רגשיות חברתיות החל מהגיל הצעיר, הן מהוות גורם חוסן שמצמצם את ההופעה של הבעיות הללו, גם הנפשיות וגם החברתיות. ובתוך מערכת החינוך זו דרך מאוד יעילה לעשות את זה. וזה ככה גורם מאוד מרכזי לתנופה של הרלוונטיות והעיסוק בנושא של למידה רגשית חברתית. לצד הגורמים האלו, יש עוד מכלול גורמים נוסף שמהווה מאיץ להתפתחות ולרלוונטיות של למידה רגשית חברתית. הגורם הראשון הוא ההבנה הולכת וגוברת, גם מהמחקר וגם מהניסיון, שלמידה מתרחשת בתוך הקשר ובתוך קשר. זאת אומרת שאותה דיכוטומיה שפעם עשינו בין חלקים קוגניטיביים לרגשיים וחברתיים היא לא נכונה, לא ברמת המוח, לא ברמת התנהגות. יתרה מזאת, אנחנו יודעים היום שלמידה מתרחשת בצורה הטובה ביותר כאשר הסביבה הבין אישית היא טובה וכאשר יש מעורבות רגשית. כך שהדיכוטומיה הזאת היא לא נכונה ואנחנו צריכים לשלב את התהליכים כי הם שלובים זה בזה בכל מקרה. המחקרים מתחום המוח שמעידים על הגמישות ואנחנו גם רואים שהמיומנויות האלה יכולות להיות מטופחות ולהיות מקודמות בעזרת תוכניות והתערבויות נוספות. עוד מכלול של גורמים הוא התפיסה של מה תפקידו של, של החינוך, שזו תפיסה שהשתנתה. אם הדגש היה בעבר על הקנייה של ידע, היום יש יותר ויותר התייחסות לתפקיד החינוך כגורם משמעותי בהכנת הדור הצעיר לעתיד, גם מבחינת עולם העבודה, שהוא מאוד מורכב ומשתנה, יותר ויותר דגש על עבודה בקבוצות, שיתופי פעולה, קבלת החלטות משותפת וכו', שדורשת מיומנויות אחרות ולא רק ידע, וגם הנושא של יכולת ודרישה ללמוד לאורך מעגל החיים. זאת אומרת, הלמידה לא מסתיימת, לא בבית הספר ולא באוניברסיטה, ואנחנו צריכים לטפח את אותן מיומנויות שמעודדות סקרנות, למידה, התמדה לאורך שנים. בציטוט כאן שמופיע לפניכם של פרופסור אנירס שלייכר שביקר פה בארץ ממש זמן קצר לפני פרוץ הקורונה בישראל, יש באמת התייחסות לשינוי המהותי הזה בתפקידו של החינוך, ודגש על אותם מיומנויות שצריך להקנות לדור הצעיר של רגישות ואמפתיה, ביקורתיות, יצירתיות, שיתוף פעולה. למעשה הדגש הוא של מה אנחנו יכולים להקנות לילדים כדי שהם יוכלו לעשות שימוש יעיל, רלוונטי, באותו גוף ידע שהם רוכשים. לאור כל המשתנים הללו, אנחנו בעצם ראינו ורואים עדיין עלייה מאוד גוברת של הבנה שאותם מיומנויות רגשיות חברתיות הן מהוות תשתית, והן צריכות להיות שזורות בתהליכי ההוראה ובתהליכי הלמידה. והדגש הוא על המיומנויות האלה לא רק בקרב התלמידים, אלא לא פחות ואולי אפילו לפני הכל בקרב
צוות החינוכי עצמו, כי כמו שאמרנו קודם, המיומנויות האלה הן יכולות להתפתח לאורך כל מעגל החיים, אפשר להקנות אותן, והן עוזרות לנו גם בימי שגרה, ועל אחת כמה וכמה בימי אתגר ומשבר. אני רוצה להראות לכם סרט קצרצר שבו שירלי ברכה רימון, מנהלת מנהל החינוך של העיר תל אביב יפו, מדברת על החשיבות והקנייה של אותן מיומנויות תמיד, ובמיוחד בתקופת הקורונה. עוד טרום תקופת הקורונה החלטנו בעיר להקדיש חלק נכבד מהפיתוח העירוני במערכת החינוך לנושא של CL. תקופת הקורונה והחודשיים שילדים ישבו בבית הוכיחו לנו ביתר סט את החשיבות של מיומנויות רגשיות וחברתיות כחלק מתהליך הלמידה. ראינו את הפערים בין ילדים שיש להם חוסן נפשי, שיש להם יכולויות למיומנויות של ניהול עצמי, שיש להם איזושהי החזקה חברתית גם עם הסביבה וגם עם עצמם, ילדים שיודעים להתמודד טוב בגמישות בתוך סביבה של אי-ודאות. ראינו אותם צומחים ופורחים, וראינו מנגד ילדים שחסרים את המיומנויות האלה, או שההורים חסרים את המיומנויות האלה, שפשוט קמלו לנו. וגם עכשיו בחזרה לשגרה, לאט לאט בבתי הספר, מה שאנחנו שומעים ממנהלות וממנהלי בתי הספר ומהמחנכות והמחנכים, זה דיווח על פערים רגשיים בעיקר שנוצרו בין הילדים. את הלמידה שמנו בצד, הלמידה כבודה במקומה מונח, אבל כרגע עיקר העבודה של מערכת החינוך זה לפתח חוסן, זה לפתח פעולה באי ודאות, זה לפתח גמישות, זה לפתח ניהול עצמי. סך המרכיבים האלה כחלק מהלמידה, זה האתגר הבא של מערכת החינוך בתל אביב יפו. עוד טרום. אז כפי ששירלי ציינה, והיא מתייחסת לתקופת הסגר הראשונה ולשלב הראשון של החזרה לבתי הספר, והיום אנחנו מאוד עסוקים בכל ההבנה שהתהליך הזה יהיה ארוך טווח, ומדברים על הלמידה ההיברידית, אז יש לנו כמה, אנחנו ראינו שיש כמה אתגרים מרכזיים מתוך הסיטואציה המתמשכת הזאת שבה כולנו נמצאים. גורם אחד זה הנושא של תחושת השייכות, ובמשתנה הזה, ובכל שאר המשתנים למעשה גם, אני מתייחסת גם לרמת התלמידים, אבל גם לרמת הצוות החינוכי, לא פחות, ואולי אף יותר. איך אנחנו שומרים תחושת שייכות, כאשר בית הספר פעם פתוח, פעם סגור, כאשר יש למידה מרחוק, כאשר הוא הופך להיות גם מקום שאולי מסוכן, אני יכולה להידבק בו כמורה, כגננת. איך אנחנו משמרים או מעורבות והתמדה, גם בתהליכי למידה בקרב התלמידים, אבל לא פחות חשוב, בקרב הצוות החינוכי. אני עכשיו נדרשת ללמוד טכנולוגיות חדשות, ללמד מהבית שלי, או ממקומות פחות נוחים, להגיע בקבוצה מסוימת של תלמידים, אני פוגשת אותה עכשיו, אז איך אני משמרת את ההתמדה ואת המוטיבציה? איך אני משמרת קשרים בין אישיים במצב כזה? בין התלמידים ובין המורים, המורות, אבל לא פחות בין אנשי הצוות עצמם, בין ההנהלה לצוות החינוכי, בינם לבין עצמם, ואיך מתמודדים עם כל אותו חוויה קשה של מתח, שחיקה, אי-ודאות שנמשכים. אז העולם של למידה רגשית חברתית התעסק בגורמים האלה, ולכן הוא כל כך רלוונטי עכשיו כשהם כל כך מסיביים. מה אנחנו בעצם יודעים מהמחקר לגבי היכולת להתמודד בהצלחה עם המשתנים האלו, עם האתגרים האלו שציינתי. דבר ראשון, שלאורך שנים, במחקרי אורך, אנחנו רואים שמי שיש לו את אותם מיומנויות רגשיות חברתיות, הוא מגיע להישגים יותר טובים גם בלמידה, בבית הספר ואחר כך, גם אחר כך בהצלחה בעבודה, מיומנויות של ויסות רגשי, בריאות כללית, בריאות נפשית, פחות בעיות התנהגות והבריינות, כלומר המיומנויות האלה הן קשורות עם הרבה מאוד משתנים חיוביים לאורך כל מעגל החיים. מבחינת ההוראה, כאשר מורה, מורה, משלבים את הנושא של למידה רגשית חברתית בתוך תהליכי הלמידה, התוצאות שרואים הם שרמת המעורבות של התלמידים בלמידה עולה, הם יותר נהנים מהלמידה, הקשר מתחזק, התמקדות בלמידה יותר גבוהה, ומן הסתם האפקטיביות של הלמידה עולה. כל הגורמים האלה שמצוינים פה בצבעים, הם אותם גורמים שציינו קודם, שבעצם תמיד נמצאו בסיכון, אבל היום, בלמידה מרחוק, בלמידה היברידית, הם בסיכון עוד יותר גבוה. וגם ההשפעה על המורים עצמם היא מאוד חיובית.
כאשר הם עוברים את ההכשרות ומקבלים טיפוח של מיומנויות הסל שלהם עצמם, בכלים יישומיים, לפתח את המיומנויות האלה במהלך שיעור רגיל או במסגרת תוכניות ייעודיות, תחושת המסוגלות שלהם עולה, מוטיבציה, well-being, ופחות שחיקה. אנחנו כמובן שואפים להישגים האלו. עוד דבר שחשוב לציין, שכאשר בודקים יעילות של תוכניות של סל, הן אפקטיביות בין אם הן מועברות על ידי המורה, ובין על ידי מי שיותר באופן מסורתי נחשב של בריאות הנפש, כמו פסיכולוגית, כמו יועצת. וגם שכחברה, השקעה כספית, היא מוצדקת, היא מוכיחה את עצמה. אותו מודל שהצגתי קודם של קאסל, הוא לא מתמקד רק במיומנויות עצמן. המיומנויות הן לא נמצאות בתוך וקום. המיומנויות האלה הן למעשה הן חלק, והן צריכות להיות מופעלות באופן מערכתי. כלומר, יש התייחסות לרמת הקהילה, לרמת בית הספר, לרמת הכיתה, ויש הרבה מאוד דרכים שבהם אפשר לקדם את המיומנויות האלה. וצריך לעשות את זה, כמו שציינתי קודם, בהתאמה תרבותית והתפתחותית, ומתוך קשר עם המשפחה והקהילה. גם ביטויים שונים של כללים, של מדיניות, של אני מאמין של בית הספר, של פרקטיקות, צריכות ויכולות לשקף ולקדם מיומנויות רגשיות חברתיות. אפשר לעשות את זה בתוכניות להקניה ישירה של המיומנויות, וגם באמצעות ההוראה השוטפת. ופה אני רוצה להעביר את הדיון ולשאול אותך, אפרת, שאת מלווה כל כך הרבה שנים בתי ספר בכל הארץ, עוד לפני הקורונה ובקורונה. מה להערכתך מתוך העולם הזה של למידה רגשית חברתית תומך בחוסן של איש חינוך? מה מתוך מה שראית ומתוך מה שאנחנו יודעים מהעולם הזה, באמת מחזק את היכולת להתמודד במשבר יוצא הדופן שבו כולנו עכשיו מתמודדים? אני חושבת דפנה שזאת שאלה מצוינת. מה תומך בחוסן של אנשי חינוך? מה מחזק את היכולת שלהם להתמודד עם האתגרים, גם בשגרה ובטח בתקופה כזאת? אנחנו מוצאים שיותר ויותר מורים מדווחים לנו שתחושת המסוגלות והמוטיבציה וה-well-being שלהם היא קריטית ליכולת שלהם לפתח חוסן, ידע לגבי דברים, עד כמה הם יודעים שדברים אכן יקרו כמו שהם תוכננו. וזה בהחלט הדברים האלה קשורים, כמו שאמרת קודם, גם לרמת הכיתה, גם לרמת בית הספר, גם לרמת הקהילה. רמת הכיתה, כשאנחנו מדברים, הנושא של תחושת שייכות וכמה מורה מרגיש שהוא חלק מכיתה, הוא קריטי ליכולת לפתח חוסן, כמה הוא מרגיש שייך לארגון שהוא לומד בו, כמה הוא מרגיש שייך לקהילה. לא מעט בתי ספר כבר משנים מינוחים, ובמקום שכבת כיתה ה' יש בית ה', ובמקום רכז שכבה יש מנהל בית. ובאמת, איך אנחנו בונים חוסן בתקופה כזאת, כשהלמידה היא משולבת ויש כל כך הרבה חוסר ודאות, ואיך בתקופה כזאת בעיקר משמרים את היותו של המורה דמות מיטיבה ומשמעותית עבור הילדים, איך עושים את זה? והתשובה יכולה להיות, חלק מהתשובה, דרך חשיבה על המיומנויות האלה של מיומנויות צל, ואנחנו ננסה לראות את זה ברמת הכיתה. אנחנו מדברים בעצם על הקנייה שיכולה להיות הקנייה ישירה של מיומנות, זאת אומרת, מורה יכול להעביר מערך שיעור בנושא של ויסות רגשי ובנושא של קבלת החלטות ובנושא של מודעות עצמית, אבל בהחלט, בהחלט הוא יכול להשתמש בכל המיומנויות האלה והתרגולים האלה, תוך כדי זה שהוא מלמד את תחום הדעת שלו. ובזה אני ארצה להתמקד. הנושא הזה של איך אנחנו מבנים שיעור. ברמת התלמידים, וגם ברמת המורים אגב, אבל כרגע רגע נתמקד בתלמידים, רצף קבוע של שיעור, הבנה לגבי מה צפוי להם, מאפשר המון ביטחון. מבנה קבוע וידע מראש מאפשר ויסות, מאפשר יכולת של ילד לתכנן ולהבין ולאתגר את עצמו כשהוא יודע כמה זמן נשאר ומה עושים בכל שלב של השיעור. בתוך המבנה הקבוע של כל שיעור, תחשבו על מורה שנכנס ללמד מתמטיקה או מורה שנכנסת ללמד מדעים, קודם כל לדבר על רציונל. למה אנחנו לומדים את השיעור הזה? למה הנושא הזה חשוב?
כשאנחנו מדברים עם הילדים על למה, הרבה יותר פשוט להם אחר כך להתמקד באיך ובמה. הרבה פעמים דיונים על למה אנחנו מלמדים שיעור, הופכים להיות דיונים מרתקים. רצף הנושאים נותן לילדים המון פרספקטיבה לגבי הנושא או תחום הדעת שאותו אנחנו הולכים ללמוד, ההקנייה הספציפית אותה אנחנו הולכים ללמוד עכשיו. מה למדנו קודם, למה הנושא הזה בא אחרי הנושא שלמדנו, ומה אנחנו עוד נלמד. רצף הנושאים נותן עומק לתוך הנושא הספציפי שהמורה רוצה ללמד. אם אפשר בתוך השיעור לעשות איזשהו סרגן שלבים של מה הולך להיות בשיעור, עם מה נתחיל, נתחיל עם הקנייה, או נתחיל עם תרגול, או נתחיל עם בדיקה של מה עשינו בשיעור שעבר, גם מאפשר שקט, מאפשר ידע והבנה של מה הולך לקרות. תחילת שיעור שמתחיל עם מה שלומכם, נותן לילדים הרבה הבנה לגבי מה המורה עבורם. מורה כשמתחיל את השיעור ושואל מה שלום הילדים, ובאמת באמת רוצה לדעת מה שלומם, מאוד מעט נראה איך אפשר לעשות את זה, יכול להחליט אגב שהוא משנה את התוכנית הראשונית שלו, והוא לא יתחיל לקנייה, כי אם הוא רואה שהם הכיתה לא פנויה, אם הוא רואה שהילדים, הרבה ילדים בקבוצה שהוא הולך ללמד, הם לא פנויים ללמידה, אז הוא יחליט אם זה נכון עכשיו להמשיך בתוכנית המקורית, או לעצור רגע ולראות מה אני עושה עם המידע הזה שקיבלתי עכשיו. מה שלומכם נותן למורה המון המון מידע לגבי הלך הרוח של מה קורה עכשיו בכיתה, ואיך אני ניגש לזה. זה כן מצריך עוד מעט נראה גמישות מהמורה, אבל זה מידע שהוא חשוב. הילדים מקבלים איזושהי תחושה שהמורה לא בא רק ללמד. המורה באמת באמת רוצה לדעת גם מעבר למה שהוא הולך ללמד, מה שלומו. תרגול המיומנויות הוא חשוב, וסיכום וחיבור לנושא הבא שתמיד נותן איזשהו את היכולת לאסוף ולראות מה כל אחד לקח מהשיעור, או מהנושא שהיה עליו דיון או נלמד, עוד מעט נראה איך אנחנו עושים את זה. מבחינת המורים, כשאנחנו מדברים על איזושהי קביעות או על איזשהם מבנים, זה מחבר אותם לתוך המוטיבציות שלהם. למה זה חשוב לי כשאני מדבר עם ילדים, למה זה חשוב עכשיו ללמוד נושא מסוים? או למה החלטתי ללמד את הנושא הזה לפני שנדבר על הנושא הזה? או לפני שתרגלנו משהו? אני צריך להבין כמורה מה אני צריך כדי לעשות את זה, למה החלטתי לעשות את זה, מה היה חסר לי בתוכנית הקודמת, וזה מחבר את המורים לצרכים ולמוטיבציות שלהם. זה כמובן מאפשר איזשהו קשר שהוא בין אישי, שהוא מעבר ללמידה הפדגוגית. צריך מהמורים גמישות של אולי לשנות תוכניות, כי ברגע שאנחנו מחליטים לשאול שאלות, אנחנו לא יודעים איזה תשובות אנחנו נקבל מהילדים, ויכול להיות שנצטרך לבנות איזשהו אתגר שהוא מתאים יותר, ומאפשר גם למורים ויסות, תחושת שליטה ותחושת מסוגלות, במה שהולך לקרות עכשיו ב-20 דקות הקרובות, ב-45 דקות הקרובות, וזה מה שמאפשר גם בסופו של דבר חוסן. רצוי מאוד, בכל שיעור אנחנו מדברים שוב על שיעורים שיכולים להיות שיעורים בכיתה, או שיעורים בלמידה מרחוק, שכל שיעור יפתח באיזשהו סבב לבירור שלומם של התלמידים, סיכום קצר עם מה עשינו עד עכשיו, וחיבור לנושא שהוא עבר בשיעור הנוכחי, העברת הנושא עצמו, תוך כדי שיח, דיון, הפעלה ותרגול המיומנות, בהחלט בהחלט חשובה, כדי להכניס את התלמידים באמת לאיזושהי למידה שהיא אקטיבית יותר. ובסיום השיעור, סבב מה לקחתי מהמפגש וחיבור למפגש הבא, נותן למורים הרבה מאוד מידע. איך הילדים קלטו את המידע, איבדו אותו, ואיך הם מפיקים אותו עכשיו, מה הם למדו עכשיו ממה שהם לקחו. מה שלומכם? יכול להיות אפילו ברמה של אגודל, שלומנו טוב, שלומי לא כל כך טוב, ככה ככה, ושלומי לא טוב עכשיו.
תחשבו, כשמורה שואל, זה אפילו לא חייב להיות מילולי, כן? כשמורה שואל את השאלה הזאת, והוא מקבל פתאום איזושהי תמונה מאוד ברורה, בהירה וחדה, על מה מצב רוח בכיתה, עוד לפני שהוא מתחיל את ההקנייה. אם זה בכיתה הרגילה, כן, בלמידה רגילה, זה יכול להיות אחרי שחוזרים מההפסקה, פתאום היה איזשהו עניין בהפסקה, ומורה שנכנס ללמד שיעור מבין שכרגע הכיתה לא פנויה ללמוד את השיעור, ויחשוב שהוא באמת אם נכון להמשיך בתוכניות הרגילות. זה נותן המון המון מידע למורים איך הם ימשיכו הלאה בתוכנית ובהקנייה. מה צוחחנו בשיעור הקודם? נותן בהחלט פרספקטיבה ועומק למה שאנחנו הולכים ללמוד עכשיו, כי זה חלק מרצף. וכשאנחנו מבינים רצף, הרבה יותר מוכל להתחבר לאיך אנחנו עכשיו בתוך הרצף. רצף נותן פרספקטיבה, רצף מאפשר ויסות. גם אם הילד לא מבין עכשיו את החומר שהוא למד עכשיו, או מה שהמורה הקנתה עכשיו, אבל הוא הבין את מה שהיה. והמורה אמרה שהיא תמשיכו לתרגל את זה בשיעור הבא. אז אותו ילד מקבל איזושהי פרספקטיבה ואיזושהי הבנה שזה חלק מתהליך שלם של למידה, מה שאנחנו לומדים עכשיו. המורה, כשמאפשר את הרצף הזה, בכל הזמן מדבר על מה היה ועל מה יהיה, נותן לילדים ביטחון, ומאפשר להם להיות כן מבוגר משמעותי עבורם, שמדבר לא רק על החומר שאנחנו צריכים ללמוד, אלא על כל הרצף של הלמידה. אנחנו דיברנו שמיומנויות צל בהחלט אפשר לשלב בתוך פעילויות, בתוך דיונים, בתוך התנסויות. השילוב של התכנים האלה מאפשר למורים להכיר טוב יותר את הילדים, לתת להם מענה מדויק, להכיר את תהליכי הלמידה. לא רק את מה הם למדו או לא למדו, את כל תהליכי הלמידה ולהוות מבוגר משמעותי ומיטיב איתם. כל הדברים האלה מחזקים את תחושת החוסן של המורים ובעצם, הם מחזקים את תחושת החוסן דרך הרחבה של ארגז הכלים בהתמודדות עם מנעד מאוד רחב של פרופילים של ילדים וצרכים רבים מאוד של ילדים שמורים אמורים לתת להם מענה לימודי, וזה מרחיב את הפרספקטיבה של המענה התוך אישי והבין אישי. כי ברגע שאנחנו מכניסים 5 דקות בתוך השיעור למה שלומכם ונתרמים מהמידע, ואוספים אותו ויודעים מה לעשות איתו, ובסוף שיעור אוספים את מה כל ילד יצא מהשיעור, התלמידים מקבלים איזושהי תחושה שהמורה מתעניין בהם ומכיר אותם גם ברמה התוך אישית וגם ברמה הבין אישית. וזה משהו שמאפשר חוסן למורים. אז דוגמה, פרקטיקה, איך אנחנו עושים את זה? הנושא של סדר וארגון, קשור מאוד למיומנות, קשור למיומנות של ניהול עצמי במיומנויות הסל, ואיך אנחנו יכולים להכניס את הנושא הזה בתחום דעת ובכל שיעור שמורה נכנס. אז אם אנחנו מדברים על הגילאים הצעירים יותר, אפילו כיתות א' ב', עדיין לא התחילו, עדיין לא יודעים לקרוא לצורך העניין, נאמר, שכל מורה בתחילת כל שיעור עובר עם הילדים, גם אם זה איזושהי כרטיסייה שיש לילד, או איזשהו מצגת כזאת, שם אם זה בלמידה שהיא מרחוק. סביר להניח שהילדים בגילים האלה ילמדו רוב שעות בכיתות עצמן, או בבית ספר, וילד מסמן מה יש לו ומה אין לו. זה נותן למורים שהם מורים שנכנסים לכיתות מידע, לגבי כמה ילד מאורגן, כמה הוא לא, כמה הוא שוכח. זה נכון שמורים יודעים לעשות את זה, ומורים אמונים על התחום הזה. אבל הדבר הזה הוא מאפשר לילדים בצורה מאוד מוחשית, גם מגדיר ועובד על התרגול של המודעות העצמית שלהם ליכולת הארגון שלהם. מורה יכול בסוף כל שיעור או בסוף כל שבוע לתת מדליית מצטיין לסדר וארגון בילקוט או לסדר וארגון בקלמר, על הבאת כל הציוד הנדרש מאוד מאוד, קיימת חשיבות מאוד מאוד גדולה שהילדים ידעו בדיוק מה נדרש מהם כדי לקבל מדליה כזאת, כי גם זה ידע שהוא קריטי.
וכשהדברים האלה נכנסים, לדוגמה, לתוך באמת כל שיעור שילד נחשף אליו, כל מפגש שיש לילד בקבוצה של ילדים עם מורים, הקשר עם המורה, הקשר מורה-ילד מקבל איזושהי פרספקטיבה שהיא מעבר ללמידה עצמה, ובהחלט, בהחלט תורם לתחושת החוסן של המורים. בגילאים היותר גדולים, כשאנחנו מדברים על הנושא של מודעות עצמית, שזה גם מיומנויות של למידה רגשית חברתית, קשורה לזהות ותפיסת העצמי, זיהוי חוזקות, תחושה של ביטחון, תחושה של מודעות עצמית, ואיך אפשר להכניס את הנושא הזה לתוך שיעור מתמטיקה בכיתה י' או לתוך שיעור ביולוגיה בכיתה י' א'. אז זו דוגמה לשאלון, לאיתור חוזקות וקשיים בנושא של הערכות למבחן. אבל הנושא של מודעות עצמית, יש לנו שאלונים בנושא של קריאה, ושל כתיבה, ושל למידה, ושל חלק חברתי, זה לא הכל רלוונטי לכל המורים. אבל מורה שנכנס ללמד בכיתה, תחשבו אם הוא מציג לילדים שאלון כזה, עם השאלות האלה. אני מאוד נלחץ לפני מבחן, הילד צריך לענות מסכים מאוד, מסכים, ניטרלי, לא מסכים או לא מסכים בכלל, זה שאלון שמאוד פשוט לענות עליו. אני עושה הרבה טעויות במבחנים למרות שאני יודע את החומר. אני מדלגת על שאלות במבחן, אני נזכרת ללמוד ברגע האחרון, אני חושב שאני יודע איך ללמוד למבחן, אני מאוד נלחץ לפני מבחן. כל השאלות האלה, קודם כל, ברמה של לעודד ילדים לשאול שאלות. כשאנחנו שואלים את הילדים שאלות, אנחנו מקבלים המון המון מידע. המידע שמתקבל, מדוגמה לשאלון כזה, למורה לספרות, שנכנס ללמד בחטיבת ביניים או בתיכון, הוא מידע רב ביותר, ויכול לתת מענה מאוד בהיר, ללמה למשל יש פער בין רמת הידע של הילד הזה, לבין ההישגים שלו במבחנים. וכשמורה מקבל את הידע הזה, היכולת שלו להיות מדויק ולהתאים את ההתערבות ולהתאים את ההתכווננות שלו לילד היא הרבה יותר גדולה והרבה יותר גבוהה. וזה מייצר קשר מורה ילד, וקשר מורה ילד מייצר חוסן. זה שאלון שלוקח לילדים בדיוק, הילדים בדרך כלל התלמידים יכולים לענות עליו גם ב-5 דקות, זה לא לוקח זמן. בכלל התפיסה של להכניס מיומנויות זה לתוך תחומי הדעת, זה לא עניין של זמן, זה עניין של state of mind. ברגע שיש לנו את הכלים ואנחנו יכולים לעשות את זה, ואנחנו מחליטים שחשוב לנו לעשות את זה, המידע שאנחנו מקבלים הוא מידע רב ביותר. ואנחנו גם, אני חושבת שאיש מקצוע, מורה, כל מורה, היה רוצה להכיר את הילד לפני ולפנים, לא תמיד יש לו זמן לעשות את זה, ולא תמיד, אבל זה לא עניין של פה אנחנו מציעים את הכלים לעשות את זה באמת, בלא הרבה זמן, ולקבל את המידע שדרוש למורה כדי לייצר קשר טוב ומיטיב יותר, ולתת מענים מדויקים יותר למגוון רחב של צרכים של ילדים. מורה שמרגיש בטוח, אגב, אם זה יכול להמשיך ולעשות דיון בכיתה, גם אם זה מורה למקצוע מסוים. למשל, איך הרגשתי כשחיפשתי דברים שאני מצליח בהם, או איך הרגשתי כשהתבקשתי לספר לחבר שלידי או לחברה שלידי על הצלחות, אחרי להקשיב לחוויות של חברים, למדתי על עצמי משהו חדש בהקשר של החומר שאני נדרשת ללמוד, האם למדתי משהו חדש על החבר, תחשבו, דיון של של כמה דקות בסוף שיעור בנושא הזה, כשהיה לנו באמת את הפעילות הזאת, או כשילדים ענו על התלמידים ענו על השאלון הזה, כמה מידע מורים יכולים לתת, וכמה זה משפר את הקשר, וכמה זה מרחיב את הפרספקטיבה ואת המנעד של מה זה מורה ומה זה תלמיד, ומה בתוך המנעד הזה קשר מורה תלמיד. מעבר לזה שמורה הוא מומחה בפדגוגיה ומומחה בתחום הדעת שלו, וזה לצד זה, זה לא במקום, זה לצד.
ברמת בית ספר, כשאנחנו מדברים על חוסן ברמת בית הספר, אנחנו מדברים על מערכות יחסים, לפתח מערכות יחסים שהבסיס שלהם הוא בסיס בטוח. וכאן יש לנו את רמת מנהלת בית הספר, צוות בית הספר, משפחות וקהילה, תלמידים שמרכיבים בעצם את כל הארגון הזה. וכשמנהלת שואלת את עצמה, מה אני צריכה? איזה מעגלי תמיכה ואיזה מערכת של תמיכה אני צריכה מהסובבים אותי, מהמפקח שלי, ממנהל אגף חינוך, ממליאת המנהלים שאני משתתפת בה, מהמורים שנמצאים אצלי בצוות, מוועד ההורים שנמצא אצלי, מהמתנס בקהילה, כן? החשיבה לגבי הצוות, לייצר מפגשים קבועים, ברור של צרכים מקצועיים ואישיים, כי ברגע שאנחנו מייצרים מערכות יחסים בטוחות בתוך בית הספר, אנחנו מייצרים חוסן של כל מי שעובד בבית ספר, וכמובן כשיש חוסן למנהלים ולמורים, אנחנו נראה את זה משפיע מאוד מאוד על הילדים ועל התלמידים בכיתות. חשוב מאוד, אנחנו יודעים שחשוב מהם לייצר איי זמן ונקודות זמן למפגשים קבועים של הצוותים, לברר צרכים מקצועיים ואישיים, יצירה של קבוצות עם תוצרים. העניין הוא גם בהדהוד, אבל גם בהדהוד מהשטח, אבל גם בחשיבה על מה עובד. כל אחד עוזר לו משהו אחר, וברגע שיש תוצרים משותפים של בית ספר, יש למידת עמיתים. הדרכה שוטפת וליווי של הקבוצות האלה ושל האיים האלה, של המפגשים האלה, ובחירת תכני התפתחות מקצועית לפי הצרכים שעולים בכל בית ספר. הקשר עם הקהילה ועם המשפחות הוא קריטי ליכולת של בית ספר לייצר חוסן, מיפוי הצרכים, מבנים של קשר שהוא קבוע, וכשאנחנו מדברים על מעגלים, מעגלים של כיתה, של בית ספר, של קהילה, כל התהליכים שאנחנו מדברים עליהם ברמת כיתה, הם מתקיימים בתהליך מקביל לרמת בית ספר ולרמת קהילה. התקשורת ההדדית, החיבור לרווחה, לשפח, לאגף חינוך, למתנס, לאפטר סקול, כל מה שקורה עם ילד חווה חוויות מאוד מאוד משמעותיות בחיים שלו, בחוגים אחרי בית ספר, הקשר בין הבית ספר למה שקורה בקהילה בשעות אחר הצהריים והערב הוא קריטי ליכולת לפתח חוסן של בית ספר בתוך קהילה. ולגבי התלמידים, אנחנו דיברנו על הקניית מיומנויות בהתאם לגיל, וטיפוח היחסים, והרחבת המנעד של הקשר מבוגרים ילדים בתוך בית ספר. אנחנו כן יודעים לומר שזה נראה שבתקופה המאוד מורכבת הזאת, מורים שהיו להם מיומנויות צל, יחסי אנוש טובים, היכולת שלהם למודעות עצמית, לשיפוט עצמי, לקבלת החלטות גם לגבי עצמם וגם לגבי אחרים, היכולת לשיפטינג ולגמישות מחשבתית, היכולת לפתור בעיות, התמודדו בצורה יעילה יותר עם אתגרי התקופה, גם בצורה אישית, התוך אישית, וגם ברמה המקצועית כמורים. החדשות הטובות הן שאפשר ללמוד את זה כל הזמן, זה מיומנויות שכל הזמן אנחנו לומדים ומתנסים ובודקים את עצמנו ומשפרים, והשמיים הם הגבול מבחינת כמה אפשר ללמוד. אני חושבת שהתקופה הזאת כן הביאה, או מביאה לנו, מציבה בפנינו פלטפורמה מאוד מאוד משמעותית, וחד משמעית אגב, אפשר להתווכח איתה, על תרגול המיומנויות האלה, והבנת המיומנויות האלה. דוגמה של בית ספר שדוגל ושם ככה בצורה מאוד ברורה את התפיסה שכדי לפתח חוסן אצל מורים, הדבר הכי חשוב הוא בניית קשרים חיוביים בין המורים בינם לבין עצמם, בין ההנהלה ובין המורים, וזה מקדם כמובן את הקשר בין המורים ובין הצוותים, בין המורים ובין ההורים, סליחה, ובין המורים ובין הילדים כמובן. בית ספר הרזים בתל אביב שעובד לפי התפיסה המגדלת,
ושם טוען המנהל שסיפור בית הספר הוא סיפור הקשרים שבו. וברגע שהקשרים הם קשרים מיטיבים, ויש דאגה לרווחת המורות, זה עושה את המורות ואת צוותי החינוך טובים יותר. בצורה מאוד מאוד מובנית, גם ברמה של מודלינג, בבית ספר ניתנה גם השתלמות מאוד, מאוד מובנית של היסודות התיאורטיים של התפיסה המגדלת שהעביר אותה המנהל. וכל ההבנה וההוויה של בית הספר היא שכשנותנים לצוות מענה רגשי, והופכים את המענה הרגשי הזה ללגיטימי בתוך בית ספר. יש לגיטימציה להגיד למורה או למורה שאין לה כוח, ושהיא לא יודעת מה לעשות, ועל איך היא מרגישה, המפגש עם התלמידים, המפגש עם המורים האחרים, המפגש עם ההורים, הופך להיות למפגש הרבה יותר מיטיב, גם עבור המורים עצמם וגם עבור הילדים וההורים. ברמה של קהילה, איך בית ספר יכול לפתח את החוסן של המורים ובצורה מגבילה את החוסן של אנשי הקהילה. יש דוגמה מבית ספר הירדן, בדרום תל אביב, מנהל אותו יהודה פרידמן. בית ספר הירדן הוא בית ספר ש100% מהילדים בו, ההורים שלהם הם מבקשי מקלט ומאגרי עבודה. שבוע לאחר התפרצות הקורונה פה בארץ ותחילת הסגר, 50% מההורים בבית ספר כבר היו מפוטרים, בשבוע שני כבר 80% היו מפוטרים. כמובן שהתחיל לחץ כלכלי מאוד גדול, והקהילה גם סומנה פה בארץ בצורה סטריאוטיפית כמדבקי על, מה שהגביר את הלחץ, דיברו על סגר בשכונות. בית ספר ניסה לאורך כל התקופה הזאת לקיים תקשורת עם הקהילה, אגב כל התקשורת שם מבוססת על תוקמנים של ההורים, וכשאין כסף וצריך לקנות אוכל, אז גם השקעה בתוקמן הייתה בעייתית להרבה מאוד משפחות, ובית ספר התקשה מאוד הצוותים החינוכיים לייצר קשר עם הילדים ועם המשפחות. והרצון של בית ספר להחזיר את הילדים לאיזושהי למידה, לאיזושהי מסגרת, לדעת מה קורה איתם, פגש הורים מבועלים שהיו, שנמצאו ברמה הישרדותית מאוד בסיסית של מה הם מביאים לאכול הביתה. וזה יצר ריחוק מאוד מאוד גדול, ויצר תסכול גדול גם בקרב הצוות החינוכי וגם בקרב הקהילה. בישיבת צוות ניהול שנערכה בבית ספר, הבינו שחייבים אולי לחשוב אחרת, ואם בדרך כלל המחשבה שם היא שצריך לתת לילדים ולהורים כלים, כדי להתמודד עם קשיים ואתגרים, או החליטו שאולי נכון לתת את הדבר עצמו. ובית ספר התחיל במסע של גיוס תרומות, והתחיל חלוקה של ארגזי מזון לקהילה, בתוך כל ארגז, המורות והמורים חיברו חוברות עבודה, צירפו חוברות עבודה, בכיתות א' הגיב על חוברת, בכיתה לדדבב, חוברת אחרת, ויחד עם משלוחי האוכל, ובנוסף לחוברות העבודה לכל משפחה, הוסיפו יבול של גינה הידרופונית שהילדים עבדו בה לאורך כל השנה, מה שחיבר קצת לבית ספר בתקופה הקשה הזאת. התהליך הזה לאט לאט התחיל להביא איזשהו בסיס של אמון ושל ירידת לחץ, כשהמשפחות הרגישו שיש בית ספר שלם שעומד מאחוריהם, היה להם קל יותר לשתף פעולה. בכל יום, וזה היה דרך תורנויות שעשו המורים, כל ילד, כל אחד מ-500 התלמידים בבית הספר, קיבל טלפון ממורה בבית ספר, לבדוק מה שלומו, קיבל משימה, אותה הוא היה צריך להגיש עד אותו יום ב-5 אחר הצהריים, וכך נוצרו לאורך תקופה מאוד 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 מורכבת, ובמהלך התקופה המורכבת הזאת, באמת איזה שהם יחסים בית ספר קהילה, קהילה בית ספר, שעכשיו אנחנו יודעים לומר שביססו מאוד היחסים האלה, את תחושת החוסן גם של הצוותים וגם של חברי הקהילה. ולבסוף, מתנה מאיתנו אליכם.
נערך מחקר מאוד מאוד גדול, הארוך ביותר שנערך אי פעם בנושא של אושר, 75 שנה מחקר, בנושא מה משאיר אותנו גויים ומאושרים. מה גורם לנו לאושר? במשך 75 שנה, מסוף שנות ה-30, 1938, על פני 75 שנה, עד לפני כ-7 שנים, עקבו אחרי 724 גברים מבוגרים, שחלקם היו סטודנטים בהרווארד וחלקם היו גברים מהשכונות העניות של בוסטון, ומדי שנתיים פגשו כל אחד מהם, ועברו על העבודה, וראינו אנשים שהוא עבד איתם, ובני המשפחה שלהם, וצילמו רעיונות ושיחות שיש להם בני המשפחה, ועשו בדיקות רפואיות, ובדיקות דם, וסריקות מוח, ותיקים רפואיים שלמים נבנו במשך 75 שנה, בנוסף לשאלונים ורעיונות, ואתם מבינים שלאט לאט לאט הצטברו מאות אלפי דוקומנטים, ותוצאות של בדיקות, ותוצאות של רעיונות, וממצאים, ומסמכים, וגיליונות של ממצאים. אז מה מצאו? מה מצאו אחרי 75 שנה? מה גורם לבן אדם להיות מאושר? מעניין. ברור מה לא. לא אושר, לא תהילה, גם לא סיפוק מעבודה. מה כן? מה שגורם לאנשים להיות מאושרים, זה יחסים טובים שלהם עם אנשים שנמצאים סביבם. Relationship שומר עלינו להיות גם מאושרים יותר וגם בריאים יותר פיזית. ומה הם שלושת הדברים המרכזיים, ככה שאנחנו יכולים ללמוד ולקחת לעצמנו כמתנה? אחד, אנשים שהיו להם יחסים טובים עם חברים, משפחה, קהילה, חיו יותר שנים, בדידות הורגת. אנשים בודדים בריאים פחות, אנשים בודדים פעילות המוח שלהם מדרדרת מהר יותר באמצע החיים. נמצא שאין חשיבות למספר החברים והקרובים, אלא לאיכות החברויות. זאת אומרת, אנשים במחקר הספציפי הזה שהיו מרוצים ביותר בגיל 50 מאיכות היחסים שלהם עם הקרובים להם, היו הבריאים ביותר בגיל 80. זה אומר שלא משנה כמה אנשים קרובים יש לך, מספיק אחד או יותר, שניים, מה שחשוב זה המשמעות שלהם עבורי והמשמעות שלי עבורם. זאת אומרת, איכות הקשרים היא קריטית ליכולת שלנו להישאר מאושרים ובריאים. ודבר שלישי שמצאו, שיחסים טובים מגנים לא רק על הגוף, אלא גם על המוח. לא רק על הנפש, אלא גם על המוח. אנשים שיכולים לסמוך על הקרובים להם, הזיכרונות שלהם נשארו חדים יותר, היו בהירים יותר לאורך זמן רב יותר ברמה הקוגניטיבית. אז למה זה כל כך מסובך? למה זה כל כך מורכב? למה באמת הדברים האלה גובים מאיתנו כל כך הרבה אנרגיות ומשאבים? קודם כל זאת עבודה קשה, וזאת עבודה לא תמיד נעימה לשמר מערכות יחסים, ובעיקר, בעיקר העבודה הזאת היא לכל החיים, והיא לא נגמרת. היא מצריכה הדהוד ומודעות שלנו לעצמנו ולאחרים, ואמפתיה, וקבלת החלטות, וביסות, וניהול עצמי. וזאת עבודה קשה. אבל החלק הטוב והאופטימי, זה שאפשר לרכוש את המיומנויות האלה כל החיים. זה מיומנויות שאנחנו כל הזמן יכולים לתרגל אותן, כל הזמן יכולים ללמוד עוד ועוד עליהן, ודרך זה על עצמנו, כדי לשפר אותן. אז אנחנו מודות לכם מאוד, ותודה רבה.